נקרא הניסיון הראשון של אברהם אבינו, שהתנסה בעשרה ניסיונות, ולך לך מארצך ומולדתך, בית אביך, זה הניסיון הראשון של אברהם אבינו. לכאורה, יש מקום להקשות קושייה, ובאמת המפרשים שואלים פה. לפני זה, אברהם אבינו מסר את הנפש ליפול לכבשן האש, כדי להוכיח אמונה ונאמנות. מדוע הנפילה, זה שהוא הסכים לרדת לכבשן האש, זה לא נקרא מהניסיונות של אברהם אבינו, ואילו לך לך, זה נקרא, זה נקרא הניסיון הראשון של אברהם אבינו. הרי לכאורה הפוך, היינו אומרים שלהסכים למות לכבוד השם זה ניסיון יותר קשה. הוא מובא במפרשים יסוד גדול מאוד בדבר הזה. בשביל האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הצדיקים הגדולים, למות לכבוד השם זה אפילו לא בגדר של ניסיון. הם מוכנים בשמחה. כמו שאמר רבי עקיבא, כל ימי אמרתי, מי ייתן פסוק זה לידי והקיימנו, שיוציא אותי להורג ואני אגיד קריאת שמע באהבה. אלא הניסיון הוא כשאדם לא יודע מה בדיוק רוצים ממנו. וכשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לך לך, הקדוש ברוך הוא לא אמר לאברהם אבינו לאן ללכת. לכן כתוב בפסוק, לך לך אל הארץ אשר אראך, אני אראה לך אותה, אתה תלך, אני אראה לך. אברהם אבינו לא ידע לאן ללכת. כשאדם לא יודע מה הולך לקרות איתו, ולהאמין בקדוש ברוך הוא שהוא שומר עליו, גם במקום שאנחנו לא יודעים, זה ניסיון מאוד גדול. וכך אנחנו רואים גם בדור שלנו, הרבה פעמים אנחנו מגיעים למצבים שאנחנו לא יודעים מה בדיוק רוצים מאיתנו. שמה להתחזק באמונה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו ושומר עלינו, הוא בוודאי עושה את הכל לטובה, זה ניסיון מאוד גדול. כי היצר הרע מתחיל להכניס בנו חששות, ספקות, התלבטויות, פחדים בתוך המציאות הזאת. לכן חז"ל אומרים שהניסיון הראשון של אברהם אבינו זה לך לך, זה הניסיון שאדם לא יודע מה רוצים ממנו, ושם הוא מתחזק באמונה שהקדוש ברוך הוא איתו, זה מעלה מאוד גדולה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.